שלום לכם. איך אנחנו יכולים לזכור את סדר הברכות של הדלקת נר חנוכה? יש בחומש במדבר, פרק כ"א, פסוק ח', כתוב, ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. אז כתוב, ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף. שרף זה מלשון לשרוף, אז זה להדליק נר חנוכה. ואז כתוב, ושים אותו על נס. נס זה מלשון נס, שעשה ניסים לאבותינו. והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. וחי זה שהחיינו, מלשון שהחיינו. אז הנה הסדר של הברכות. בהתחלה להדליק נר חנוכה, אחרי זה שעשה ניסים לאבותינו, ואחרי זה שהחיינו. חנוכה שמח לכולם.